טוב חבר'ה, אומי אללה. לא, שום דבר. יש! יש! יצא לי הדבר הכי חר בעולם. אני מבין שהייתה יורה כי הוא לא אומר שום דבר. אני מדיום, תמותו. אני אמרתי, אין לי כבר כוח. שכחתי להוציא את הדרקון שלי, אז פשוט... נחשו מי אני. תחשו מי אני, זונות. כן, אוקיי, יופי, הדרקון שלי עדיין עליי, אז... נכון, כן יותר מה. השארתי את הדרקון שלי בטעות, אז כולם כבר יודעים. המדיום תמיד מת בלילה הראשון, אז אני מצפה לזה כבר למוות המר שלי. Resurrection. איך ידעתי שאני אמות? זה פאקינג מדיום קרס. כן, כי הייתי מדיום.